מכשפות בסוגריים שיר ארס. אישה רעבה זה דבר מפחיד. היא לא מאכילה, רק מחפשת משהו לאכול. נדמה שהיא משחררת לטרף. כל נתח שבו אינה מתחלקת נראה גדול מדי, מדמם. זה הרעב שלה, לטוש כמו עין קיקלופ טרח באמצע החזה. תראו אותה, גוררת הביתה לובסטר חי, מטבעות, פנקס עם שמות, כרטיס לאירופה, את התפוח לנעוץ בו סכין. אישה עם ידיים ריקות זה דבר מאיים. אם היא לא מחזיקה בידה יד, רוח נושב ממנה כמו מנקיק. איום שרבי נקי ומשונה, ריח פה של דרקון. היא בית במדבר שדלתו עקורה, חול משתלח חופשי בחדרים, מצטבר על שיש המטבח, על הרצפה, הופך את המיטה לדיונה. אישה לבד מפזרת בביתה ספלים ריקים ובדלים שעל שפתה מוטבעת חתימת שפתו. תמיד יהיה מי שיראה בקשת האדומה המשוכפלת בתביעת שפתיה 10 פעמים, עדות לעזובה סודית, שוליים מבצבצים של צורך גדול. זהירות ילדות יושבות בבובות כמו בין מקורים, מחלקות להן תה. אל תהיו כמוה.